עוד יום של חג, אבל היום של חג בריבוע, ריבוע, ריבוע. למה? כי אלו האוכלוסיות שבאמת מגיע להם. המעון הזה שאנחנו כאן נמצאים, זה הראשון שנפתח בקריית אונו. הרגשה מאוד מרגשת שאנחנו נותנים למשפחות המיוחדות פתרון, במקום שכל יום הילדים ייסעו חצי שעה, שלושת רבעי שעה, לאזור מרוחק, יש להם פה בקריית אונו שתי כיתות גן, בסטנדרטים שאנחנו ראויים להם בקריית אונו. זה מרגש, כי לפני שנה הייתה פגישה לא פשוטה אצל המנכ״ל עם הנהלת העיר, של כל ההורים עם מנהיגות הורים, שהם באו וסיפרו כמה קשה זה כשאין מעון יום בעיר המגורים, והם צריכים לנסוע רחוק. וכששמענו את ההורים, הלב נקרא. היום בקריית אונו יש מעון שיקומי לילדים שצריכים את זה על יד הבית. אני דמעות בעיניים ושמחה בלב. זה רגע שחיכינו לו המון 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 זמן. תהליך הוא לא פשוט. זה משהו שכבר הרבה הרבה זמן רצו לעשות פה והיה צריך. רות מיוחדת היא רות עם המון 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 אתגרים. וברגע שמנטרלים את האתגר של מסגרת, זה הופך את החיים להרבה הרבה יותר פשוטים. הורה לילד עם צרכים מיוחדים, זה לדעת שאתה מכניס בכל בוקר את הילד או הילדה שלך, ולשאת תפילה שהמקום והצוות יבינו אותם וידעו כיצד לעזור להם. אני, בשם כל ההורים שמגיעים לכאן בכל יום, רוצה להגיד לכם תודה שזיהיתם את הצורך למעון שיקומי, ונתתם כל אחד את חלקו כדי שהמעונות האלה יתעוררו לחיים. זה מעון יום שיקומי לפעוטות מגיל 0 עד 3 עם צרכים מיוחדים. יש לנו שתי כיתות, כיתה תקשורת וכיתה שיקומית. הושקע למעלה ממיליון שקל בשיפוץ של המקום הזה, יחד עם עמותת אלווין, יחד עם קרן שלם, יחד עם משרד הרווחה, בשביל להכשיר ולהתאים ולהרים את המקום הזה שיהיה מותאם לילדים המיוחדים שלנו. אנחנו מאוד מתרגשים מהפתיחה, מתרגשים מהשיתוף פעולה עם העירייה, שואפים לתת את השירות המקצועי ביותר לפעוטות ולמשפחות. כי בקריית אונו נותנים הכל. נותנים גם מצוינות, גם עזרה, גם לכל מי שצריך. אנחנו מחזקים את הקהילה. זה חיזוק אמיתי של הקהילה.